בוובינר למידה עמוקה עבור מערכות תקשורת אלחוטיות נציג מספר אפליקציות, אחת מהן היא האקספרמנט מנג'ר. זו אפליקציה שנועדה לנהל מספר רב של ניסויים ברשתות Deep Learning בהתאם לפרמטרים השונים שיוכנסו לתוכה, לנתח ולהשוות את התוצאות. באפליקציית האקספרימנט מנג'ר אנחנו יכולים לבדוק את ההשפעה של היפר פרמטרים שונים על תוצאות הלמידה, אנחנו יכולים לעקוב אחרי התקדמות הלמידה של כל אחת מהאיטרציות השונות והניסויים השונים. את הניסויים והפרמטרים אנחנו נגדיר באמצעות קוד MATLAB עם הסטאפ לפונקציית הניסוי שבתוכו הפרמטרים שאנחנו נרצה כל פעם להכניס להם ערך אחר בהתאם לניסוי. כאן לדוגמה ה-initial learn rate וגודל מסנן הקונבולוציה. האקספרמנט מנג'ר מאפשר לנו לעקוב ולשמור את כל הניסויים שביצענו, ובסוף הוא נותן לנו גם לייצא אל ה-Workspace את המודל שאותו אנחנו בחרנו. את כל זאת ועוד נוכל לראות בוובינר למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות.